עניינים. אני משחקת כדורשת בשתי ליגות, ושמתי לב אחד האתגרים שלנו, נשים מעל גיל 50, זה אנחנו רואות את הכדור, אנחנו יודעות מה אנחנו צריכות לעשות, אבל הגוף שלנו עד שהוא ריאקט, זה כבר הכדור על הרצפה. האם מה שאתה מציע יכול לעזור לנו? תודה רבה על השאלה. בדיוק לפני חודש העברתי השתלמות למאמנים כדורי רשת באזור ירושלים, ונתנו כל מיני תרגילים של תגובתיות למצבים בכדור רשת. למשל, כל פעם שמופיע חץ, לתפוס את הכדור ולזרוק לכיוון של המגרש שהחץ מופיע בו. למסור לקיר ולמסור בצורה מדויקת בהתאם לחיצים שמשתנים. אחד הדברים החשובים ביותר זה לא איך אני עושה את הדברים ברמה הטכנית שלי, אלא איך אני קולט את המידע, מפענח אותו מהר ואז מגיב. שברגע שאנחנו לא ממוקדים שם, הרבה מאוד מחשבות נכנסות ועוצרות את הפעולה שלנו. ברגע שאנחנו מכוותים את מערכת העצבים יחד עם מערכת התנועה, היכולת שלנו להגיב מהר הופך להיות יותר משמעותי. לחבר אותך למאמנת שלי? אני אשמח.